מצוין, יופי. אז אנחנו בשידור, בוקר טוב. וואי, איזה קטע, אני לא רואה הקלטה. מוזר. אוקיי. טוב, אז לא קל להיות פה, אבל אנחנו ככה בחרנו אתמול לאסוף את עצמנו ולהזכיר לעצמנו שיש לנו תפקיד במערכה. אז לכל אחד יש תפקיד, יש כאלה שבמילואים, יש כאלה לא משנה, כל אחד איפה שהוא בוחר להיות. אנחנו בביסקו בחרנו קודם כל לבצע המשימה העיקרית שלנו זה לעמוד לצד העסקים, וגם אם זה כרגע בעיקר תמיכה מנטלית, אז זה מה שאנחנו יכולות. בעתיד נבדוק עוד אופציות, ואולי גם לא נצטרך כולנו ככה בתקווה. הלוואי. אז בנינו תוכנית כזאת, לא רוצה לקרוא לה חירום, למרות שאנחנו בחירום, כי אני רוצה באמת להיות במילים של אור. אז בנינו תוכנית כזאת שקראנו לה עסקים מתחזקים ביחד, וחשבנו על מספר פעולות, שאחד מהם זה מפגש בוקר שקיימנו היום, קצר וממוקד, שלי עשה טוב, אני מקווה שגם מירי הייתה נוכחת. מדהים, באמת, יצאנו עם חיוך כולנו. מהמם. ודבר נוסף, ככה הזמנו כמה חברי ארגון שהיו מוכנים להתחייב, למרות שזה קצת קשה בתקופה הזאת, ולבוא לתת איתנו, לחלוק איתנו את הטיפים שלהם לחוסן פנימי, אישי, עסקי, מהמקום המקצועי שלהם. אז מירי היא הסנונית הראשונה שככה ישר אמרה כן, אני איתכם, וזה ממש לא מובן מאליו. תודה עלייך ותודה על מי שאת. באהבה גדולה. ואנחנו באמת תחת הכותרת משקיעים בחוסן אישי ועסקי, נעשה שידור ממש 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 ממוקד, שאני בטוחה שיעזור לכם גם בתקופה הזאת, אבל גם באופן כללי, כי דווקא בתקופות הקשות אנחנו בעצם בונים את החוסן, אבל צריך חוסן כל הזמן. נכון. לא רק בתקופות הקשות. אז מירי, קודם כל תציגי את עצמך, וככה אני שנייה מורידה את עצמי מהמסך כדי לשתף את השידור. תספרי על עצמך. אז נעים מאוד, שמי מירי לוי, אני בת 41, מהוד השרון. יש לי שני כובעים, באחד מהם אני מלווה, יועצת ומאמנת קריירה. הקהל שאני מתמקדת בו זה נשים, אני עוזרת להם גם להבין מה הצעד הבא שלהן בקריירה, גם ללוות אותם בכל התהליך הזה של חיפוש עבודה. ובכובע השני שלי אני מגייסת והדהנטרית, אני עובדת עם סטארט-אפים, אני עוזרת להם לגייס אנשים, בעיקר אנשים שהמקצוע שלהם הוא מקצוע טכנולוגי, אני מלווה צוותי גיוס ומכשירה אותם, וכמו כולם, בעלת עסק, אימא, שכרגע גם חובה את המלחמה הזאת ומאבדת את המציאות החדשה שנקלענו אליה. זאת אני. מצוין, זה לגמרי מרגש, ואנחנו ככה רואים אותן בסביבה הביתית, עם הילדים, וככה ילדים ברקע. דיברנו על זה שלפעמים עלינו להיות ממוקדי מטרה כאלה ממש ככה, כי זה מה שחשוב, ובאמת אני חושבת שלי באופן אישי, אם שנייה מדברים על חוסן, מאוד עוזר להזכיר את הלמה שלי. ברגע שהזכרתי למה אני כאן ומה התפקיד שלי עסקי ומקצועי, אז נהיה לי יותר קל, כי אמרתי, כל אחד עם התפקידו. אז זהו, תודה עלייך, ויאללה, אני מפנה לך ככה את הבמה עם הטיפים שלך ככה לפיתוח וחיזוק החוסן, גם בפן העסקי, גם בפן האישי. בהצלחה. תודה רבה. אז הדבר הראשון שאני רוצה להגיד עליו קצת מתחבר למה שמרי אמרה. אנחנו כולנו כרגע בסוג של מלחמה, צריכים להזכיר את הלמה ואת התפקיד שלנו בתוך המלחמה הזאת. אנחנו רובנו לא חיילים, אבל לכולנו יש תפקיד. זאת לחימה אזרחית וכולנו חיילי המילואים שלה. ואנחנו נשמע בשעות ובימים הקרובים את כל הסיפורים הקשים, את כל סיפורי הזוועה. ובתוך המקום הזה אני מזכירה לכל אחד ואחת מאיתנו שיש לנו אחריות על השגרה. אם אנחנו לא נשים בצד, אבל אם אנחנו נחזק את עצמנו ונדע
כשהמלחמה תיגמר, נחזור לשגרה וכמה שיותר מהר אנחנו נאפשר לכל אותם אנשים שחרב עליהם עולמם, להתחיל לאבד את מה שקרה, להתחיל להבין את החיים מחדש, להחלים. אנחנו נוכל לאפשר להם לעשות את זה ולקחת את כל הזמן שהם צריכים על ידי זה שאנחנו נחזור להחזיק את השגרה. אז זה דבר אחד שחשוב לי להגיד ולחזק את התפקיד שלנו בתוך המלחמה הזאת. הנקודה השנייה שאני רוצה לדבר עליה זה שאנחנו צריכים לדעת לבחור על מה אנחנו שמים את הפוקוס. הסיטואציה היא נוראית, הסיפורים הם מאוד מאוד קשים, אבל גם בתוך המציאות המאוד מאוד קשה הזאת יש נקודות של אור. יש סיפורי גבורה, יש התערמות אזרחית מטורפת, יש הידברות. גם בתוך הקושי אנחנו יכולות ויכולים לבחור איזה תכנים אנחנו צורכים, איזה תכנים אנחנו מעבירים, ואנחנו יכולים לבחור שאנחנו שמים את הפוקוס שלנו על נקודות האור, ועל מה שאנחנו שמים את הפוקוס זה מה שגדל. נקודה שנייה שאני רוצה לדבר עליה, זה אנחנו הורים. אנחנו כולנו, אני מאמינה, מוציאים את הילדים שלנו מתכנים קשים במסכים. אנחנו בוחרים למה אנחנו חושפים אותם. אנחנו מורידים את הזמן ומונעים ומתווכים להם את המציאות בצורה תואמת גיל. בואו לא נשכח שלכל אחד ואחת מאיתנו יש איזשהו ילד פנימי, ואנחנו חייבים לעצמנו את אותו יחס שאנחנו נותנים לילדים שלנו. אנחנו יכולים לבחור שאנחנו לא נכנסים לטיק-טוק, ואנחנו לא נכנסים לטלגרם. אנחנו יכולים לבחור שאנחנו מורידים את הזמן שאנחנו מול המסך. אנחנו יכולים לבחור שאנחנו רגע עם הילדים, באמת צורכים תוכן של ילדים, זה מרפא גם אותנו ואת הנפש שלנו. ועכשיו אני קצת רוצה לגעת בעשייה עסקית. כשאני מלווה אנשים שמחפשים עבודה, אני אומרת להם שהדבר הכי חשוב זה להחזיק לוז. נכון שכרגע חלקנו בבית, נכון שיש משרדים סגורים, אנחנו עצמאים ואנחנו מוצאים את עצמנו כרגע בחוסר עשייה. אבל אל תחזרו רגע לסגרים של הקורונה, זו לא אותה סיטואציה. קומו בבוקר, תתאפו, תחליפו בגדים, תשמרו על לוז. לכולנו יש משימות back office שלא נגענו בהם, אנחנו יכולים לשפר עמדות, להכין דברים, לעסוק בכל הדברים שהם ה-back office של העשייה שלנו. ומאוד מאוד חשוב להחזיק לוז גם בבית, שהילדים יקומו, שיאכלו ארוחת בוקר, שיהיה עוגנים במהלך היום. זה מתחבר לזה שאנחנו, המילואימניקים האזרחיים צריכים להיות אלה שחוזרים לשגרה בזמן אפס, כדי להבטיח את המשק, את הכלכלה, את המדינה הזאת. ועוד משהו שאני מציעה, גם לאנשים שהם בתהליך של חיפוש עבודה ונלקחה מהם השליטה. בתוך המצב הזה של החוסר שליטה, בואו נייצר לנו עוגנים של שליטה. בואו נייצר לנו תחושה של משמעות. אם אנחנו נפרוט את כל העשייה שיש, אני בטוחה שכל אחד יכול למצוא את עצמו באיזשהו סוג של עשייה. חלקנו זה יהיה בגיוס כספים, חלקנו זה יהיה באריזות. אנשים, כולנו יכולים למצוא משהו שיגרום לנו להרגיש בעשייה ושיגרום לנו להרגיש שאנחנו תומכים ותורמים למאמץ המלחמתי. אנחנו יכולים לעשות בייביסיטר להורים שקשה להם כרגע, ובואו ניקח את הילדים אלינו ונעסיק אותם קצת. אנחנו יכולים להתקשר לעיריות וכל אחד בתחום העיסוק שלו, לראות איך אנחנו יכולים לתרום מהידע שלנו בתוך המקומות שאנחנו גרים בהם. אנחנו יכולים אפילו לצאת החוצה ולנחם אנשים אחרים. כל אחד מאיתנו יודע ומכיר את עצמו ומה המרחב שהוא יכול להחזיק ואיפה הוא יכול לתרום ומה כרגע יעזור גם לו. אני באופן אישי הרגשתי שאני משתגעת, רציתי להתגייס מחדש. חיפשתי מה אני יכולה לעשות. ירדתי למטה ועזרתי למיין בגדים, לסגור ארגזים. ניצלתי את הכוח שלי ואת הקהילה שלי כדי לחבר בין כל מיני אנשים שצריכים כל מיני דברים. אחרי יום כזה, פתאום גיליתי שאני לא הייתי מול הטלוויזיה, שאני לא צרכתי חדשות, הייתי יום שלם בעשייה, וזה הלילה הראשון שהצלחתי לישון בו. אז אני מזמינה את כולכם
לעשות את החשיבה הזאת, לראות איפה אתם יכולים לתרום, איפה אתם יכולים להשאיר מהידע המקצועי שלכם, להחזיק לוז קבוע ולשמור עליו, להוריד באופן משמעותי את התכנים ואת שעות המסך שלכם, ובתוך התכנים שאנחנו צורכים ובתוך שעות המסך שלנו לבחור איזה תכנים נכנסים אלינו ואיזה לא. ונקודה אחרונה, לבחור איפה אנחנו שמים את הפוקוס שלנו. איפה שאנחנו שמים את הפוקוס, שם זה גדל. אז תמיד תבחרו בטוב. ונקודה אחרונה, אם שמתם לב, אמרתי פה הרבה פעמים את המילה לבחור. כאשר אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שיש לנו יכולת בחירה, אנחנו יוצאים אוטומטית מהאזור שבו אנחנו מרגישים קורבן של המציאות. אם אנחנו כל הזמן נשנן שיש לנו את היכולת בחירה, אנחנו תמיד יכולים לבחור משהו אחר. אנחנו יכולים לבחור גם להיות בבאסה, אנחנו יכולים לבחור גם להרגיש רע, אנחנו יכולים לבחור גם להיות מועילים, אבל ברגע שיש לנו את הבחירה, יש לנו שליטה. אז אלו הטיפים שלי, ואני מקווה שהתחברתם אליהם, ושנמשיך להפיץ ולעשות טוב לכולם. מדהים, מדהים, זה היה ממש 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 חשוב, ואני באמת מאחלת שהמצב הזה לא יימשך הרבה זמן, אבל במידה וכן יש מצב שעוד נבקש ממך ככה אולי קצת לעשות איתנו לייב יותר מרוכז בנושא של חיפוש העבודה בשגרת המלחמה כמו שאומרים, כי מה לעשות בסופו של דבר לכולנו יש אחריות. על עצמנו, על הבית שלנו, על הבנק שלנו. צריך לזכור שבסופו של דבר רובנו נצטרך להתמודד עם הסוגיות כלכליות, גם כבעלי עסקים, כי הרוב התמיכה היא לא תהיה, וזה בסדר. אני גם מאמינה שצריך תמיכה באזורים אחרים, ששם באמת צריך את התקציבים, ואנחנו כרגע חייבים לדאוג לעצמנו. אז יש מצב שככה עוד נזמין אותך, ושיהיה לך יום מקסים. תודה רבה. ורגוע ושקט, ושכל אחד מאיתנו יהיה מחובר למה שיש, ולכאן ועכשיו, וזהו, תודה עלייך, תודה עלייך, ובשורות טובות. ביי לכולם. ביי, יום טוב.